היי, מה זה אינפוגרפיקה? זה דבר מדהים. זאת האומנות להסביר מספרים מורכבים, נתונים ושירותים על ידי השפה המטאפורית של הגרפיקה. ניתן להשתמש בה באתרי האינטרנט, ברשתות החברתיות, על באנרים, שלטים, סרטונים ועלוני פרסום. אפשר ליישם אינפוגרפיקה לפרזנטציה של מוצר או שירות שלכם, לספר את ההיסטוריה של החברה שלכם, או להציג דוחות שנתיים. זאת הדרך הטובה ביותר להכריז על עצמכם בשוק. אינפוגרפיקה מאפשרת לצופה לקבל מידע חיוני ומעניין. למשל, אתם חברת ליסינג לרכב. ספרו והציגו ללקוחות הפוטנציאליים שלכם אילו שירותים נכללים בהצעתכם. כמה ליטר בנזין או קילומטראז' כלולים בחבילה שלכם. תוך כמה דקות יגיע מצבר חלופי אם הלקוח יזדקק. ספרו על מחירים ועל מבצעים בצורה מעניינת. מחקרים מצביעים כי עיצוב אינפוגרפי של אתר אינטרנט מעלה ב-73% את האמון במוצר או בשירות שלכם וב-45% את האמון בחברה. סרטון אינפוגרפי בעמוד הראשי של האתר מעלה עד פי 5 את הקונברסיה, כלומר את כמות הקניות או ההזמנות. וכל זה מפני ש-82% מהאנשים תופסים מידע ויזואלי סטרוקטורלי הרבה יותר טוב. סרטוני פרסום ותמונות בסגנון אינפוגרפי מפיצים את עצמם בצורה ויראלית וצוברים כמות אדירה של צפיות. הדמיית הנתונים מפעילה רגשות. הרגשות עוזרים להפנים את המסר הרבה יותר טוב וגורמים לכך שיעבור הלאה. אינפוגרפיקה מכריחה אותך לחשוב. רוב הפרסומות הן מיושנות, משעממות ולא אפקטיביות. הן פשוט לא מצליחות לעניין את הצופים. אך אינפוגרפיקה היא דרך הפרסום האינטלקטואלית. התחילו לגייס לקוחות בשכל, מקצועיות ואחריות. אתרים10.com